בתוך המלחמה הזאת יש כמה וכמה תפיסות. האחת אומרת ניצחון מוחלט, האחרת אומרת יאללה, מה שעשינו עשינו, וכעת רק להשקיע בחטופים. בדיוק בעניין הזה אני רוצה לדבר איתך, פרופסור קובי מיכאל. אתה חוקר בכיר ב-INSS באוניברסיטת תל אביב, ובמכון משגב לביטחון לאומי ואסטרטגיה ציונית, שדווקא על המכון הזה אני רוצה להתעכב, כי אתה ועמיתך, הפרופסור גבי סיבוני, פרסמתם, איך נאמר, חוות דעת או איזה מזכר שעוסק בניצחון מוחלט. כן, בהחלט. אנחנו כתבנו מאמר או נייר עמדה שעוסק בחשיבות הניצחון המוחלט, וזה לאחר שיותר מדי אמירות נשמעות ביחס לאי היכולת לממש את מטרות המלחמה, אמירות אפילו חמורות יותר ודחדחניות יותר, כמו הפסדנו, בוא נודה שהפסדנו ונמשיך הלאה, או אמירות שמגיעות כבר לתוך המרחב הפוליטי שמדברות על ציניות פוליטית של ראש הממשלה כשהוא בוחר להשתמש במושג הזה, וכל תכליתו של השימוש במושג הוא בעצם הניסיון להבטיח את שרידותו הפוליטית, וכך הלאה וכך הלאה. ואנחנו חושבים אחרת. אנחנו חשבנו שחשוב להשתמש במושג הזה, ושהוא גם ממשי והוא גם אמיתי. ובעניין הזה החלטנו גם להתעלות באילנות מאוד מאוד גבוהים, והגענו לנאומו המכונן של הנשיא רוזוולט לאחר המתקפה היפנית בשבעה בדצמבר 1941 בפרל הרבור, כאשר בנאום, כמו שאמרתי, מכונן בפני שני בתי הקונגרס, כשהוא מתייחס למתקפה הבוגדנית הזאת של יפן, אמר בהאי לישנה, האומה האמריקאית לא תוכל לקבל דבר זולת אבסולוט ויקטורי, כן, ניצחון מוחלט. וקמו כל חברי שני הבתים על רגליהם והריעו ארוכות לנשיא, ואף אחד מהם לא חשב שזאת איזושהי מניפולציה שהנשיא עושה כדי להבטיח את שרידותו, או שהוא משתמש במושג הזה מכיוון שרוצה לברוח מאחריות, או שזה בלתי ישים בעליל וכיוצא בזה. אתה יודע, ואכן הושג ניצחון מוחלט. הפרופסור קובי מיכאל, רוזוולט לא היה עם תיקים ובית משפט וכן הלאה. זה סיטואציה, לכן זה גם לא בדיוק מתאים, וגם פחות, פחות מעניין אותי להיכנס, כי נתניהו, אנחנו יודעים שהוא תועמלן, זאת גישתו. אני מדבר עם פרופסור מכובד, ואני מכבד מאוד את דעתך, ובוודאי שגם... אני לא כאן כדוברו של נתניהו, כמי שבא לסנגר על נתניהו. נתניהו לצורך העניין כאן לא מענייני בכלל. בוודאי לא ענייניו האישיים ולא מעלליו הפוליטיים. אני מתייחס, או גבי ואני מתייחסים בנייר הזה למשמעות של המושג הניצחון המוחלט. ואנחנו אז גורסים... זהו, בדיוק בנקודה הזאת אני רוצה להבין, כי אתה יודע, ניצחון, מוחלט, אלה מילים מאוד גדולות ומאוד מחייבות, גם האמריקאים לא ניצחו. זאת אומרת, היו פה המון כישלונות, כשיש לך מאזן של כישלונות, אז בסדר, אז בקרב האחרון אתה הצלחת לעשות קצת יותר, והאמריקאים גם הפילו פצצת אטום. אני לא הייתי קורא לזה ניצחון שאני גאה בו. זאת אומרת, כי אנחנו מדברים גם על צדדים מוסריים, ואנחנו היום בעידן שהמוסר כן נכנס לתוך הסיפור, אז באמת, איך זה משתלב, ניצחון מוחלט, למשל, עם קנה מידה מוסרי של מדינה שרוצה להישאר מוסרית? דווקא בגלל מה שאתה אומר, דווקא בגלל העניין המוסרי, מתחייב כאן לניצחון המוחלט. מכיוון שהמלחמה הזאת איננה דומה בדבר לכל מלחמה קודמת שידענו, בוודאי שאיננה דומה בדבר לכל סבב אלים שהיה לנו למול החמאס מאז דצמבר 2008, מבצע עופרת יצוקה. והאירוע שאנחנו חווינו כאומה בשבעה באוקטובר 23, לא פחות מאירוע מכונן, והוא שינה לדורות קדימה את ה... הוא בעצם חרט את התודעה היהודית הקולקטיבית לדורי דורות קדימה, ויש לו משמעות עצומה, בוודאי מבחינה מוסרית, בשל הדברים הכל כך חמורים וכל כך לא אנושיים שנעשו על ידי החמאס, ודווקא בגלל זה נדרש כאן הניצחון המוחלט. כי חייבת להיות כאן תבוסה
של חמאס ושל הפלסטינים. חייבת, הם חייבים, האירוע הזה חייב להיסגר בהתרסקות מוחלטת של תפיסת הטרור הפלסטיני, של חמאס, על קיר הברזל הישראלי שנפער בו חור, שצריך לסגור את החור הזה ולחזק את קיר הברזל הזה. עכשיו, מדוע הניצחון יכול להיות מוחלט לדעתנו? מכיוון שאנחנו חושבים ששלוש מטרות המלחמה שהוגדרו על ידי הדרג המדיני, הם שלוש מטרות שניתנות בהחלט למימוש, להשגה. המטרה הראשונה היא פירוק המערכות השלטוניות והצבאיות של חמאס, באופן שבו חמאס כבר לא איננה יכולה להיות שחקן אפקטיבי במובנים השלטוניים, הריבוניים, ובמובן הצבאי ברצועת עזה או בכל טריטוריה פלסטינית אחרת. וחשוב להבין שכשמדובר על פירוק המערכת הצבאית והשלטונית של חמאס, אין פירושו שאנחנו מגיעים עד לאחרון החמאסניקים, אין פירושו שמגיעים לאחרונת הרקטות או לאחרון ה-RPG, לא, ממש לא. וזה בוודאי לא נוגע לאידיאולוגיה של חמאס, שאותה אנחנו שמים בצד. התהליך של טיפול באידיאולוגיה הוא לא באמצעים קינטיים, והוא משהו שמתנהל בקבועי זמן אחרים לחלוטין, באמצעים אחרים לחלוטין. אנחנו מתמקדים בפירוק מרכזי הכובד השלטוניים והצבאיים של חמאס ברצועת עזה, באופן ששוללים את יכולת התפקוד האפקטיבית של הארגון הזה כישות ריבונית או צבאית. והמטרה הזאת, אנחנו מאוד מאוד קרובים להשגתה, דרך אגב, מאוד קרובים להשגתה. המטרה השנייה היא החזרת החטופים, ואנחנו את המטרה הזאת צריכים לזכור כל הזמן ולשים כל הזמן למול עינינו. המלחמה הזאת לא יכולה להסתיים מבלי שאנחנו נחזיר את החטופים, בין אם באמצעות עסקה שאנחנו נכפה על החמאס, או נייצר תנאים, או נביא את חמאס למצב שבו התנאים יהיו תנאים יותר סבירים בכל מה שקשור לקווים האדומים הישראלים ומה שישראל יכולה לקבל, או שנשחרר אותם באמצעות הכרעת החמאס מבחינה צבאית ושחרור החטופים באמצעות הפעלת כוח צבאי במבצע צבאי. אבל אין ספק שאת המטרה הזאת צריך להשלים, והיא ניתנת למימוש. דרך אגב, כאן בהערת סוגריים אני אומר, זה לא אומר שלצערנו הרב, כן, כי אנחנו נמצאים בתוך עולם מאוד אכזר, זה לא אומר שאת כל החטופים נוכל להחזיר בחיים הביתה, אוקיי? חלקם דרך אגב כבר לא איתנו, אבל אנחנו כן צריכים לחתור למימוש המטרה הזאת, אנחנו חותרים אליה כל הזמן, והיא ניתנת למימוש. והמטרה השלישית היא להבטיח שרצועת עזה לא תחזור להיות איום ביטחוני על מדינת ישראל, כפי שהייתה עד השבעה באוקטובר. ואת זה אנחנו נשיג באמצעות פירוק המערכות החמאסיות, ובאמצעות הבטחת חופש הפעולה המבצעי שיהיה לצבא בתוך רצועת עזה, בדומה למתכונת או למודל הפעולה, למודוס אופרנדי שאנחנו מכירים בגדה המערבית, ואומר שכל אימת שאנחנו נזהה איזשהו ניסיון של מי מארגוני הטרור להרים ראש, לשקם את עצמו, לבנות תשתית, להוציא פיגוע, אנחנו נכנסים פנימה ועושים את העבודה, בדיוק כמו שנכנסים למחנה פליטים ג'נין, או למחנה פליטים אסקר, או לכל מקום אחר בגדה המערבית. נכנסים, מבצעים, יוצאים. כעת אני רוצה, רק, אני רוצה להדגיש משהו. דבר ראשון, אתה מדבר על השבעה באוקטובר. השבעה באוקטובר זה בעיקר כישלון של ישראל. נכון שהחמאס הוא ארגון רוצחים, אני אגב לא קורא לו ארגון טרוריסטי, אני קורא לו ארגון של רוצחים, כי מי שעושה את זה בשבילי הוא רוצח ולא יותר מזה, אבל זה כישלון של ישראל. ולכן צריך לקחת את זה בחשבון, וכשאנחנו מדברים על ניצחון, אין פה ניצחון, כי לא יכול להיות ניצחון, בגלל שישראל כשלה בדבר הכי גדול שיכול להיות, בהגנה על אזרחיה. עכשיו, כבשו יישובים, זאת אומרת, זה לא קרה ממלחמת השחרור, כבשו יישובים, ארגון טרור כבש לישראל הגדולה והמחומשת, חלק, את החלק הדרום מערבי, פשוט נכבש על ידי ארגון טרור, רוצחים. הם באו וכבשו, ישראל לא ידעה מה לעשות. עכשיו, זה דבר אחד. עכשיו, הנושא של החטופים, אני לא מתנגד למה שאמרת, שבאמת צריך פה, אני לא אוהב את המילה מוחלט, כי מוחלט זה, אני רואה את גלנט עומד, אני מוטט אותם, ואתה יודע, זה קצת מזכיר לי, וסליחה שאני מעריך, את הטוב הרע והמכוער, שבא מישהו ומסביר, אני אעשה לך ככה, אני אעשה לך ככה, ואני אעשה לך ככה, בסוף הוא אומר לו, דבר ראשון, יורה בו,
אלי ולך, ואומר לו, When you have to shoot, shoot, don't talk. ואנחנו מדינה פטפטנית לדעת, ואנחנו, אתה יודע, מקטרים על נסראללה שעושה את זה, ועל סינואר, ואנחנו עושים אותו דבר. החטופים זה מחויבות, אחרי מה שקרה ב-7 באוקטובר, החטופים, לדעתי, כאזרח, אני מצפה שהמדינה תעשה כל עסקה שתהיה, עוד לפני מלחמה אפילו. כי יש פה עניין של הגנה על אזרחים שנחטפו וחייהם בסכנה. אנחנו שילמנו מחיר יקר, אסור לשלם יותר. הייתי רוצה שתגיב על זה. אני בהחלט אגיב. תראה, אתה אומר כאן משהו שהוא לא פחות מפרדוקסלי בעיניי. אתה אומר, אנחנו נכשלנו בשבעה באוקטובר, ואני בהחלט מקבל את ההבחנה הזאת, אנחנו נכשלנו כישלון חרוץ, כישלון כואב, כישלון קולוסלי בשבעה באוקטובר, אז מכיוון שכשלנו, אז אנחנו לא ראויים להשיג ניצחון. כן? כשלנו גם ביום הכיפורים, אז לא היינו ראויים להשיג ניצחון, לא היינו צריכים להשיג ניצחון. לא, לא זה מה שאמרתי, זה לא מה שאמרתי. אני אמרתי שבגלל הכישלון הזה, המחויבות הראשונה המוסרית היא להציל את החטופים. לא, זה הדבר השני, זה הדבר, זה הדבר השני, לא, זה הדבר השני שאתה אמרת. הדבר הראשון שאתה אמרת, הוא לא יכול להיות ניצחון, כיוון שכשלנו בשבילת. לא, ברור, כי אתה הפסדת, אז לא, אז אני חושב, קצת גדול, ויכול להיות שאתה אחר כך תעשה, אבל כשאתה עושה מאזנים, אתה שילמת מחיר יקר. אתה לא יכול להגיד, אתה יודע, זה קצת מזכיר לי את העניין של הניתוח הצליח, אבל החולה מת. אז, לא, אני לא מסכים. אוקיי. אני לא מסכים איתך. מכיוון שאני חושב שאנחנו שילמנו מחיר יקר, ואנחנו צריכים לגבות מחיר עוד יותר יקר מן הצד האחר, מן הצד השני. פה אנחנו חלוקים, אוקיי. ולכן, אתה מדבר על הרגש, אתה מדבר על רגש הנקם. לא, ממש לא רגש נקם. ממש ממש לא קשור לרגש נקם. זה קשור לאסטרטגיה במובן הכי בסיסי שלה. מכיוון שאם אנחנו לא נגבה מחיר בעבור הרצחנות הזאת, אנחנו נותנים לה לגיטימציה בעיני הצד השני, או אנחנו נותנים סוג של תמריץ לצד השני להמשיך במעשה הרצחנות הזו, האלו. הצד השני חייב להבין שהמעשה הזה שהוא עשה גובה ממנו מחיר איום ונורא, כדי שבפעם הבאה שהוא יחשוב, יש כאלה שעדיין חושבים שהשבעה באוקטובר זה רק ההתחלה מבחינתם, אמר את זה גם ג'יבריל רג'וב, בהתייחס לשבעה באוקטובר נוספים שיצאו מהגדה המערבית, אז שיחשבו חשוב היטב 1,000 פעם, לפני שהם מתכוונים לממש סוג של מחשבה או של אמירה שכזו. אבל אני רוצה להתייחס לנושא הכישלון שאמרת, לנושא ההתיישבות והמחויבות לחטופים, ולומר שגם במאמר הזה שאני מתייחס אליו, כתבנו גבי ואני, שמה שהופך את הניצחון, מימוש שלוש מטרות המלחמה זה הניצחון בעינינו. מה שהופך את הניצחון לניצחון מוחלט, זה החזרה של המתיישבים, שיקום העוטף, והגדלתו, פיתוחו וסגסוגו, כשכל זה עומד כהנגדה מוחלטת לחורבות עזה ממערב לכל העוטף, וזה בדיוק ההנגדה בין האתוס הציוני, שהוא האתוס של חיים, של בנייה, של פיתוח, של סגסוג, של התיישבות, למול אתוס ההרסנות והרצחנות שסופו חורבן בצד הפלסטיני. ההנגדה הזאת חייבת להיות שם, וזה מה שיהפוך את הניצחון לניצחון מוחלט. זאת ההתרסקות המוחלטת של הפלסטינים ודרך הטרור שלהם על קיר הברזל. הם רוצים לרצוח בנו, אנחנו נבנה יישובים, הם רוצים להרוג בנו, אנחנו נעשה חקלאות, הם רוצים לאבד אותנו, באלף, כן? הם רוצים להשמיד את היישובים, אנחנו נפריח את היישובים. זה בדיוק ההבדל, וזה מה שיהפוך את הניצחון הזה לניצחון מוחלט, כי כל האירוע הזה של השבעה באוקטובר, עם כל הכישלון הקולוסלי, ואני לא מוריד אחריות מאף אחד לגבי הכישלון הזה, הוא אירוע שבמהותו נועד מבחינת חמאס וכל אלה שתומכים בדרכו של חמאס, וזה רוב החברה הפלסטינית, על פי סקר של אוניברסיטת ביר זית, שבועיים אחרי המלחמה, 82% מהציבור הפלסטיני תומך בטבח של השבעה באוקטובר. אז זה לא, החמאס לא לבד בעניין הזה, וחמאס נהנית מפופולריות פוליטית עכשיו, הרבה יותר מאשר הפופולריות הפוליטית שלפני המלחמה, שגם אז הייתה גבוהה. Okay? ולכן, למול האתוס הרצחני הזה, למול האתוס האובדני הזה,
של החמאס, של הפלסטינים, או של החמאס וכל הפלסטינים שתומכים בו, יעמוד האתוס הנגדי. וזה מה שיהפוך את הניצחון לניצחון מוחלט במובן הזה. זאת תהיה התרסקות כואבת של חמאס וכל תומכי דרכה וכל תומכי השבעה באוקטובר למול התשובה הישראלית. גם בחורבן של... הדברים שאתה אומר היום אמרו גם בלבנון אחרי שחיסלו את אש"ף ועיגלו אותם והכל, ואופס, קיבלת חיזבאללה. זאת אומרת, יש אמירה בתוך מערכת החינוך שמורה אומרת, אם אני אוציא שלושה ילדים מפריעים, הכיתה תהיה בובה, כי זהו, הורתעו, אין מה לעשות. זאת אומרת, השיטה הזאת לא עובדת, היא גם... לא הוכיח את עצמה בשום מקום. לא, אני לא מסכים איתך, אתה משווה בין תפוחים לאגסים. אני משווה, אני אגיד לך מה אני משווה. בוא, נדבר לפי סדר, אז ישמעו גם את דבריך, זה חשוב לשמוע. מה שאני אומר, אנחנו, נכפתה עלינו פה מלחמה, ועל כך אין ויכוח, ומה שהוביל אותנו זה הכעס והזעם. במקום לעשות חשיבה אסטרטגית, מה עושים? זאת התזה שאני מנסה לומר לך, מפני שאפשר היה לעשות עסקה, ואז להגיע עם המראות של אוקטובר, 7 באוקטובר, ולהגיד לעולם, תראו מי זה האנשים האלה, איזה רוצחים, צריך פשוט למחוק את הדבר הזה, אידיאולוגית. זאת אומרת, כן להילחם בדבר הזה אידיאולוגית. עכשיו מה שעשינו, נכנסנו, ולצערי, אנחנו הרסנו גם בתים של תושבים, אנחנו הרגנו גם ילדים וגם נשים. זאת אומרת שעכשיו בעולם עושים עלינו מאזנים, אומרים, אתה עכשיו בכית שלך רצחו, ואתה עושה אותו דבר. אני צריך להגן גם על עצמי מבחינה פוליטית, גיאופוליטית, עולמית. אז השאלה שלי, אם אנחנו עכשיו נכניס להם ונעשה מה שאומר גלנט ומה שאומר הרצי הלוי וכולם, ואתה אומר על הכיפאק, נמוטט אותם הכל, ואז הם ימוטטו אותנו והכל, ואנחנו נמוטט אותם, זו מלחמה שלא תיגמר אף פעם. אנחנו צריכים תהליך מדיני, תהליך שלוקח את מה שעשינו ומוביל אותו, יאללה, עכשיו מנסים לראות איך פותרים. יכול להיות שזה ארוך מאוד, כי אתה צודק, את האידיאולוגיה צריך לשנות, אי אפשר להשאיר את זה בספרי החינוך. להתייחס? ברור. לא, אני לא הבנתי אם אתה סיימת את הטיעון או לא. תראה, אני רוצה להתחיל מההשוואה השגויה שעשית עם מלחמת לבנון הראשונה. הדברים לא דומים כלל ועיקר. במלחמת לבנון הראשונה הייתה כאן איזושהי תפיסה שהיא הרבה יותר רחבה, שאיננה קשורה רק לפלסטינים, אלא קשורה להינדוס הפוליטי מחדש של המרחב, כולל לגבי העניין של איך צריכה להיראות לבנון ומי יעמוד בראש, מי יוביל את המערכת הפוליטית בלבנון, איך הדבר הזה ייצר איזשהו סוג של מציאות גיאו-אסטרטגית חדשה שמושתתת על הסכם שלום שני עם מדינה ערבית, והדבר הזה בסופו של דבר ייצר את גלי ההדף שלו ויסדר כאן איזושהי ארכיטקטורה אזורית חדשה שאמורה לייצר איזשהו מענה גם לבעיה הפלסטינית ולסוגיה הפלסטינית בעתיד לבוא. זה לא המקרה שלפנינו ברצועת עזה. עכשיו, אני חושב שא' מותר לנו לזעום, ומותר לנו לכעוס, ומותר לנו לכאוב, זה חלק מן העניין. אני לא חושב שהזעם והכעס מייצרים איזשהו רגש נקמה שהוא מנחה או מעצב את האסטרטגיה שלנו ברצועת עזה. ממש לא. שני דברים שמתקיימים זה לצד זה. האסטרטגיה מאוד מושכלת בעיניי, והאמירה לגבי העניין של תהליך פוליטי והיום שאחרי, היא אמירה נכונה כשלעצמה, אבל היא מוגזמת, מופרזת, ולדעתי מנותקת במידה מסוימת מן המציאות. מכיוון שכשמדברים על היום שאחרי, בדרך כלל, אלה שמדברים על היום שאחרי, מדברים שוב, כמו האמריקאים, במונחים של רשות פלסטינית שחוזרת לרצועת עזה, של הסכם שתי המדינות, וכיוצא בזה. ואני חושב שהדברים הללו מנותקים באופן מביך מן המציאות, מכיוון שהמציאות שאנחנו פוגשים ברצועת עזה היא מציאות שבה ארגון טרור רצחני כזה צומח בחסות האוכלוסייה ובתמיכתה. אנחנו רואים מסיפורי הזוועות של החטופים, כן? שרבים מהם הוחזקו בבתי משפחות. מי זה המשפחות הללו?
מי זה האזרחים הללו? עכשיו, אנחנו יודעים הפעילות שצה"ל מבצע ברצועת עזה במשך 5 חודשים, שמעל 80% מכל המבנים ברצועת עזה הם מבנים מופללים, הם מבנים מזוהמים, מבנים שבהם נעשה שימוש על ידי חמאס. עכשיו, למי שייכים המבנים האלה? מעבר לבתי חולים ולמרפאות ולבתי ספר וכל מיני מקומות כאלה. מדובר בבתים, בבתי מגורים ששייכים לאזרחים, ששיתפו פעולה עם חמאס ואפשרו לחמאס להשתמש במתקנים האזרחיים הללו ובבתים האזרחיים הללו על מנת לבצע טרור כנגד מדינה ריבונית, כנגד אזרחים חפים מפשע. ולכן האירוע שאנחנו פוגשים ברצועת עזה הוא האירוע המורכב ביותר בהיסטוריה האנושית של המלחמות. ואומר את זה לא רק קובי מיכאל, אומרים את זה מומחים מובילים בעולם ללוחמה אורבנית. אומר את זה ג'ון ספנסר האמריקאי, ואומר את זה ריצ'רד קמפ הבריטי, אוקיי, שני מומחים מאוד מאוד גדולים לעניין הלוחמה האורבנית, אומרים, לא הייתה מעולם זירה כל כך מורכבת, שמדובר בארגון כל כך גדול, שמשוקע כל כך עמוק בתוך האוכלוסייה האזרחית, שבנה תשתיות טרור מטורפות מעל הקרקע ומתחת לקרקע, והאופן שבו צה"ל פועל שם הוא לא פחות ממרשים בעיניהם. לא רק שלא פחות ממרשים, אפרופו הפגיעות באזרחים שאתה מדבר עליהם, הוא האירוע המלחמתי בסביבה אורבנית עם יחס הנפגעים האזרחי, הנזק האגבי, מה שנקרא collateral damage, הנמוך ביותר בעולם since ever. אוקיי? כשמשווים את זה למוסול וראקה ופלוג'ה ואפגניסטן. הבעיה היא אחרת, שהחוקרים כבודם במקומם מונח, אתה חי עם מדינות, ואתה חי עם מציאות מסוימת. ישראל הצליחה לפגוע בתדמית שלה בצורה קשה מאוד, ואתה לא יכול להרשות לעצמך את המצב הזה. אתה צריך לפעול חכם, זה מה שאני אומר. לא אמרתי להגיד, סליחה, כן. מירו, אז אני אומר לך שאני חושב שאתה קצת נאיבי. אתה יודע ש... בוושינגטון או בניו יורק או בלונדון ובמקומות אחרים בעולם התחילו הפגנות ארסיות ונוראות נגד ישראל בשבעה באוקטובר עצמו, כשישראל עוד לא מצליחה אפילו ללקק את פצעיה, שצהל עוד לא מאורגן, ש3,000 אנשי נוחבה או יחד עם הספסוף הזאתי נמצאים עוד בשטח מדינת ישראל הריבונית, כבר אז יצאו עלינו. כבר אז יצאו עלינו. כשמזכ"ל האום אומר, כן, אומר, לא מגנה חלילה את הטבח של חמאס, אלא אומר שצריך להבין שזה, באיזה הקשר זה היה, זה לא בוואקום, זה בהקשר. זאת אומרת, כל הניסיון לבנות על כך שהקהילה הבינלאומית היא באמת באה בידיים נקיות, והתקשורת הבינלאומית באה בידיים נקיות, ובוחנת את הדברים בצורה אובייקטיבית והגונה, היא תפיסה נאיבית לדעתי. לא, אף אחד לא אומר את זה. אף פוליטיק, מי כמוך, אתה פרופסור, ואתה בא גם ממדעי המדינה, ואתה מכיר יחסים בינלאומיים, אנחנו מכירים את הכל, זה בסדר. אנחנו יודעים שאין פה תמימות משום צד. אנחנו רוצים להגיע למצב, ואני יודע שגם אתה רוצה להגיע, בוא תגיד לי איך אתה מסרטט. עזוב אותי עכשיו מניצחון מוחלט, אני... אני אגיד לך... אני רק אשלים את השאלה. כל המילים האלה אמרת לך, ניצחון מוחלט, ואני אמוטט, ואני אעשה, זה בדיוק כמו שזה נראה נלעג, שסינואר אומר את זה, זה נראה נלעג שאנחנו אומרים את זה. אני לא גאה בזה. כי אם יש לך משהו לעשות, תעשה אותו, ואל תבלבל את המוח. זאת אומרת, לא אתה חלילה, אלא תעשו את העבודה, ואל תאיימו, ואל תעשו. אבל תביאו לי אופק, תגידו לילדים שלנו, לנכדים שלנו, לכולנו יש ילדים ונכדים, מה אנחנו הולכים לעשות פה? אנחנו לא נותנים אופק, לא אומרים לאן זה הולך. קודם כל אני חושב שכן אומרים לאן זה הולך. אולי לא בצורה מספיק משכנעת לשיטתך, אולי לא בצורה מספיק מפורטת, אולי זה רק ברמה של עקרונות, אבל כן אומרים לאן זה הולך. בוודאי אומרים לאן זה לא ילך. עכשיו תראה, אני חושב ש... חלק מהשינוי שאנחנו נעבור כחברה ישראלית הוא בהפנמה מאוד מאוד עמוקה של כמה עובדות חיים מאוד מאוד בסיסיות שנעוצות עמוק עמוק בקרקע המציאות. ואחת מהן היא שאנחנו הולכים לחיות עם הסכסוך הזה עוד הרבה מאוד שנים.
השנייה היא שאנחנו נצטרך לחזור לרכיבים של האתוס המכונן שלנו, שדי נשחקו ונשכחו במעלה הדרך ברבות השנים, ואני מדבר על העניין של חברה שהיא יותר קולקטיבית, חברה שהיא יותר מגויסת, חברה שהיא יותר מחויבת, חברה שהיא פחות אינדיבידואלית. אנחנו נהיה חייבים את העניין הזה. ולגבי מה שעתיד אולי לקרוא, מה שאתה מבסיק כסוג של אופק, אז אני ביותר מהזדמנות אחת אמרתי שאני חושב שהסיכוי לשינוי, א', הוא לא גבוה, וב', הוא ייקח הרבה מאוד זמן, אבל אם הוא קיים, הוא לא קיים במישור הבילטרלי שבין הישראלים ובין הפלסטינים. המישור הזה מיצה את עצמו. מעתה איש הזה חלב לא נקבל, הוא מנסה לזה מים לא יפרצו. ואם אני מאמץ את הז'רגון או את המושגים הלקסיקון של conflict resolution, כן, של יישוב סכסוכים, אז אני רוצה להשתמש במונח או במושג שקוראים לו to enlarge the pie, או enlarging the pie, להגדיל את העוגה. אנחנו צריכים לעבור מהמישור הבילטרלי הישראלי-פלסטיני, שכמו שאמרתי, מיצה את עצמו, הפערים לא ניתנים לגישור בין הצדדים, המקסימום שישראל יכולה להציע לפלסטינים לא פוגש את המינימום שהם מצפים לו, ולהפך. אנחנו צריכים לעבור מהמישור הזה אל המישור המולטילטרלי, שנוצר בתוך איזושהי ארכיטקטורה אזורית חדשה, שדרך אגב היינו בעיצומה של דרך למימושה, כן? הארכיטקטורה האזורית החדשה הזו צריכה להתבסס על תהליך הנורמליזציה שבין ישראל למדינות הערביות במרחב, בדגש לגבי ערב הסעודית כמדינה מובילה בעולם הערבי והמוסלמי, וכל הסוגיה הפלסטינית צריכה להתכנס לתוך הארכיטקטורה האזורית הזאת, ותכף אני אסביר איך. כאשר הסוגיה הישראלית-פלסטינית מתכנסת אל תוך הארכיטקטורה האזורית הזאת, נוצר מצב שבו בגלל שנכנסים שחקנים נוספים, אג'נדות נוספות, אינטרסים נוספים ובעיקר משאבים נוספים, אנחנו מגדילים את העוגה, אנחנו מייצרים מרחבי הזדמנויות נוספים לישראלים ולפלסטינים, מרחבי הזדמנויות שלא קיימים במישור הבילטרלי. מרחבי ההזדמנויות הללו מאפשרים מרחבי גמישות גדולים יותר, גם לישראל וגם לפלסטינים, ומאפשרים מנגנוני פיצוי בעבור גמישות ובעבור ויתורים שלא נמצאים, אותם מנגנוני פיצוי לא נמצאים במישור הבילטרלי, אוקיי? עכשיו, ברגע שנוצרת הארכיטקטורה כזו, אנחנו צריכים להתייחס בטווח הזמן של החמש שנים הקרובות, לרצועת עזה ולגדה המערבית כאל שתי ישויות פלסטיניות שמתנהלות במקביל. שתיהן נמצאות במצב קטטוני. שתיהן נמצאות במצב שמחייב שינוי ושיקום עמוק. העניין הוא שלכל אחת מהישויות הללו יש את המאפיינים הייחודיים משלה, וכל ניסיון לחבר עכשיו בין שתי הישויות הללו ייצור צרה הרבה יותר גדולה מהמצב הקיים. ולכן שתי הישויות הללו צריכות להשתקם במקביל. ברצועת עזה, תחת הארכיטקטורה האזורית הזאת, למשך פרק זמן שלא פחות מחמש שנים, צריך להיות איזשהו סוג של משטר נאמנות בינלאומי אזורי, שמקבל אחריות, מנדט לניהול הטריטוריה, קרי רצועת עזה והאוכלוסייה, ומתחיל להוביל תהליך של שיקום הרצועה, ובמקביל חונך, מאמן, אדמיניסטרציה פלסטינית מקומית, ומעביר אליה באופן הדרגתי ואחראי סמכויות, עד להשלמת תהליך של כחמש שנים להערכתי, שבו גדלה אדמיניסטרציה שלטונית בעזה, שמסוגלת לנהל את הטריטוריה ואת האוכלוסייה באופן אחראי ועצמאי. במקביל ובאותן חמש שנים ותחת אותה מטריה של ארכיטקטורה אזורית, עוברת הרשות הפלסטינית תהליכים מאוד מאוד משמעותיים של שינוי, שמקרבים אותה למה שבהמשגה של הנשיא ביידן זה Revitalized Palestinian Authority, אוקיי? ואז אחרי חמש שנים, שוב תחת המעטפת הזאת, אפשר לחשוב במונחים של מדינה פלסטינית במבנה פדרטיבי, שיש לה שני מחוזות גדולים, אוקיי? שמחוז עזה ומחוז הגדה המערבית, ויכול להיות שבהמשך אותה פדרציה פלסטינית יכולה להפוך תחת הארכיטקטורה האזורית לחלק מקונפדרציה ירדנית פלסטינית, ויכול להיות שתהיה אפילו עוד הזדמנות נוספות, אני לא יודע. אבל מה שבטוח הוא, זה שלושה דברים. אחד, הרשות הפלסטינית במצבה היום ובתנאים הקיימים ברצועת עזה, איננה יכולה לחזור לרצועת עזה ואיננה יכולה לעשות דבר ברצועת עזה, חוץ מנזק.
הדבר השני זה שברור זה שחמאס בשום מתווה ובשום אופן איננה יכולה להיות גורם שלטוני אפקטיבי או רלוונטי ברצועת עזה, והדבר השלישי הוא שאין יכולת להקים מעכשיו לעכשיו אדמיניסטרציה פלסטינית עצמאית ומתפקדת ברצועת עזה, ולעניין הזה נדרש זמן. אם מקבלים את שלוש ההנחות הללו, ואם הולכים לעניין של הארכיטקטורה האזורית הזו, אנחנו בהחלט יכולים למצוא את עצמנו בסיטואציה שבה מייצרים תנאים הרבה יותר סבירים למציאות הרבה יותר טובה לשני הצדדים. האם זאת תהיה מציאות שתביא לסופו או לאישורו המוחלט של הסכסוך? לא יודע להגיד לך, כנראה שלא בדור שלנו, אבל לפחות מניחה את התנאים למציאות הרבה יותר טובה, גם מבחינה ביטחונית, גם מבחינה אנושית, ומניחה את התנאים לדור הבא אולי להשלים את המלאכה, כי יכול להיות שלא עלינו לסיים את המלאכה. היא לא, המלאכה הזאת כנראה לא יכולה להסתיים בדור הזה. אבל צריך להיות מפוכחים, צריך להבין, כן? צריך להיות מחוברים לקרקע המציאות, צריך להבין שאי אפשר יותר עם הסיסמאות השדופות והריקות הללו של פתרון שתי המדינות כאן ועכשיו, שיקום או הבאת הרשות הפלסטינית לרצועת עזה כאן ועכשיו, או כל מיני דברים שכאלו. אין פתרונות של קונץ וגמר. אגב, אתה ראית, מה שאני רוצה להגיד לך, שבעצם מה שאמרת יכול להיות מקובל על חלק גדול מאוד ממדינת ישראל, וגם מקובל מאוד על המצרים, ומקובל מאוד על הסעודים, ומקובל מאוד על המרוקאים ועל האמירויות, כי זה בדיוק דבר שמתחיל לצמוח מהרבה מקומות, גם מימין, גם משמאל, שמבינים שאין מה לעשות. גם זה לא יהיה תהליך של זבן וגמרנו. אתה צודק ב-100%. נכון. וגם אין לנו נכון. ערבות. אנחנו לא נקבל פה ערבות שזה הפתרון, אבל זה נראה כמשהו. אני אומר וזה בעצם מה שגם אתה אומר, אם לא תתקן אותי, שבעצם יש לנו עכשיו שותפים שאפשר ללכת איתם על זה, שהם ירצו את זה, וזה יכול להביא באמת, ברגע שמסתכלים, אתה יודע מה, אני אפילו קונה את מה שאתה אומר, ארכיטקטורה אזורית, זאת הגדרה נכונה, ומה שאני אומר, שהבעיה שלנו, שאנחנו נמצאים בתוך מלחמה, אנחנו מסלימים מחויבות, ואנחנו לא מתחילים לחשוב את מה שאתה אומר. אפילו לחשוב, אפילו להגיד, שימו לב, זה הכיוון. למה אתה חושב כך, מירו? למה אתה חושב שלא חושבים על זה? אני אגיד לך בדיוק. מפני שאני קורא בקפדנות גם את הטקסטים וגם את הסאב-טקסטים, ואני רואה שיש פה איזו התלהמות, כי יש פה איזה רצון לרצות פה חלקים, אנחנו נמשיך, אנחנו ניכנס בהם, אנחנו חיים פה, אנחנו חיים במדינה, אתה יודע, אני גר בירושלים, אני שומע מה אומרים לי בשוק. יש פה איזה ניסיון לרצות את ההמון, הנה אנחנו ניכנס בהם ונכניס להם ואנחנו נתפוס אותו במקום להגיד, אבל אתה איש כל כך מנוסה, אתה סיקרת מערכות פוליטיות, אתה מכיר אותם, אתה יודע שיש הבדל גדול מאוד בין דקלרציות, בין אמירות פומביות שהן בעלות אופי פוליטי שתכליתן לשמר מציאות פוליטית, לשמר קואליציה קיימת, לרצות בייס, לבין מהלכים שהם הרבה יותר משמעותיים מבחינה אסטרטגית. ואתה יודע, אני לא צריך לתת יותר מדי דוגמאות. מה אמר מנחם בגין לפני הסכם השלום עם מצרים? הרי הוא היה חבר במושב נאות סיני. אמר, אני מסיים את הקדנציה שלי כראש ממשלה, ואני בא להתיישב בנאות סיני. מישהו חשב שבגין יעשה את הסכם השלום עם מצרים תמורת החזרה של כל סיני עד הסנטימטר האחרון? גם הוא לא חשב. גם הוא לא חשב, אז אתה נותן את כל הדוגמאות של כל המניפולטורים שאנחנו מכירים אותם. מירו, שנייה. ב-2003, אתה זוכר, אחרי הבחירות ששרון נבחר פעם שנייה, ודובר על האפשרות של קואליציה או ממשלת אחדות לאומית עם מפלגת העבודה שהונהגה בזמנו על ידי מצנע. ומצנע ביקש משרון, בואו נפנה רק את נצרים בעניין הזה, אוקיי? אמר לו, מה אמר לו שרון? דין נצרים כדין תל אביב. אותו שרון ששנתיים אחר כך התנתק לחלוטין מרצועת עזה. ואותו שרון שכמה חודשים אחרי אותו סירוב למצנע, אמר בישיבת סיעת הליכוד בכנסת, אוקיי, שאי אפשר להמשיך לעד את השליטה בעם הפלסטיני. זאת אומרת, יש הבדלים בין אמירות שנאמרות כלפי חוץ ולצרכים זה לא רק אמירות, זה לא רק, בוא נגיד, זה לא רק אמירות, גם לשרון היה
פקלה שיצא לו החוצה, וגם הוא היה צריך לצאת מזה, בגלל זה הוא גם עשה את כל המהלך הזה. אנחנו יודעים היום לנתח את הדברים האלה. מה שאני אומר, שהעניין הזה צריך להיאמר בריש גלי. אנחנו גמרנו את סיפור, אני קורא לו הקונספציה, שאנחנו נשקר לעם, ואנחנו נגיד לו הכל יהיה בסדר. לא, לא יהיה בסדר. אתה נכשלת בכישלון גדול, אתה לא לוקח את הרגליים והולך, לפחות תגיד, זה הכיוון. תשים אותו על השולחן. צריך לשים את זה. נגמר הסיפור הזה. אנחנו, תשמע, זה פוליטיקה, אני דואג לבייס שלי, זה לא מעניין אותי. או אז שאתה תקשיב, בן אבל אדם הגון ומוסרי, או שאתה פוליטיקאי, אז לך הביתה. כן. מירו, אנחנו לא מנהלים כאן דיון פוליטי, כן, אבל אני יכול להגיד לך, אני לא מאוהדי נתניהו, ואני בוודאי לא סנגור של נתניהו, אבל אני חושב שיש איזושהי התעממות, במידה מסוימת אפילו סוג של, אתה יודע מה, אני לא רוצה להשתמש באיזשהם שמות תואר מעבר להתעממות, של אנשים שמנסים לעשות איזושהי הבחנה בין העניין של פוליטיקה ויצרים פוליטיים לבין העניין של החיים עצמם. הפוליטיקה ויצרים פוליטיים הם חלק מהחיים עצמם. הרי אתה יודע, אותו דבר אפשר להגיד לגבי ביידן למשל ואנשיו, בקמפיין עכשיו לנשיאות ובהתנהלות שלהם למול הקהילות המוסלמיות במישיגן. אז אתה אומר שבעצם הנה גם ביידן מוכר סיפורים ועושה הפוך, רק ובוא תשלים את הנקודה הזאת. מה שאני רוצה לומר הוא שאנחנו צריכים קצת להתבגר, אנחנו צריכים להבין, זאת המהות של הפוליטיקה. הפוליטיקה זה משחק שהוא לא תמיד משחק נקי, יש בו הרבה מאוד ציניות, יש בו הרבה מאוד תכחנות. אני לא, אתה יודע, אני מניח שרוב צופינו בטח מכירים את הסדרה בית הקלפים וראו איך מתנהלים דברים. זאת הפוליטיקה, אין מה לעשות. עכשיו, אני חושב שבסוף מגיע איזשהו רגע של הבשלה, שבו הדברים יוצאים החוצה ונאמרים גם באותו ריש גלי שאתה מדבר עליו, גם לבייס וגם לכל הציבור. אם אתה שואל אותי, אני לא יודע מה קורה במוחו של נתניהו, ואני לא יודע מה נתניהו עושה מאחורי הקלעים, אבל התחושה שלי, הערכה שלי, כאשר אני קורא את מה שאני קורא, ולא רק בשורות עצמם, אלא גם בין השורות, שבפירוש יש כאן איזושהי הבשלה של מהלך, כשאני קורא את הדברים שנאמרים גם או נכתבים גם בסעודיה על ידי שופרות של השלטון או על ידי גורמים שהשלטון מכווין אותם בכתיבה הפובליציסטית שלהם, אז אני חושב שנרקם כאן משהו. אני חושב שיש מתחיל כאן איזשהו תהליך, מתחילה איזושהי הבשלה, ואתה יודע מה? אני חושב שבטווח זמן של חודשיים, שלושה, בוודאי לאחר שאנחנו נמצא את המהלך ברפיח, אנחנו נראה כאן איזשהו סוג של פריצת דרך, איזשהו סוג של חשיפה שבה בעצם הולכים פחות או יותר בכיוון שסרטטתי קודם, יכול להיות עם איזשהם וריאציות, עם איזשהם ניואנסים, אבל משהו בסגנון הדבר הזה להערכתי כן מבשיל. אוקיי, תשמע, אני לא יכול להגיד לך שאני לא רוצה את זה. זאת המטרה של כולנו, כי אנחנו מסכימים לאן צריך להגיע, אנחנו רק חושדים במי שנכשל בהגנה שלנו שהוא לא יעשה את זה. אני חושד. זאת אומרת, אם אתה בוטח בו זה בסדר, אני לא בוטח. אני בהקשר הזה רוצה לומר, הרבה לא בוטחים בו, הרבה מאוד לא בוטחים בו, אני בצדק, אוקיי? אני יכול להבין את אי הביטחון בו, אני בפירוש יכול להבין את זה, זה לא משהו שנראה לי הזוי, לחלוטין לא. אבל אני אומר לך שלהבנתי, ביום שאחרי המלחמה, יתחיל כאן תהליך של סידוד מערכות כללי במדינת ישראל. אנחנו נלך לישראל 2.0. זה פרויקט גדול שעמיתי, ראי, פרופסור גבי סיבוני ואנוכי מובילים במסגרת מכון משגב לביטחון לאומי ולאסטרטגיה ציונית, והפרויקט הזה הוא פרויקט רחב יריעה שתפקידו להסתכל עשור קדימה ולראות כיצד צריכה להיראות ישראל שאחרי המלחמה ובעקבותיה, אוקיי? לכן אנחנו קוראים לזה ישראל 2.0. ואני חושב שישראל הולכת לעבור תהליך של סידוד מערכות כללי. הוא יתחיל במערכת הביטחונית מודיעינית, יעבור למערכת הפוליטית, ילך למערכת הכלכלית, יעבור למערכת ההתיישבותית, ובסוף אנחנו נהיה חייבים לעבור כאן תהליך לא פשוט וגם לא קצר של שינוי. בחלק מן המקרים זה יהיה
יהיה צורך לחזור למקורות או לחלק מהם, בחלק אחר נצטרך לפתח הנחות יסוד חדשות ולפתח יכולות חדשות, אבל בטווח זמן של עשור אני חושב שישראל תהיה במקום אחר לחלוטין, במקום הרבה יותר טוב, הרבה יותר נקי, הרבה יותר מסונכרן, אוקיי? ואני חושב שאנחנו, מה שנקרא, אתה יודע, המסורת היהודית, בכל מה שקשור לריבונות, לא מרשימה במיוחד. לא הייתה אף ריבונות יהודית שהחזיקה יותר משמונה עשורים. אז הנה, אנחנו עכשיו, אתה יודע, 76 שנים לאחר מימוש הריבונות השלישית שלנו, עכשיו אנחנו צריכים לייצר את ורסיה ישראל 2.0, שתהיה תקפה ורלוונטית ומשמעותית לפחות לשמונת העשורים הבאים, ואז נדבר אולי על ישראל 3.0. יש סיבה לעוד מחקר במכון משגב, ורק אני חייב להוסיף שאני מקווה בכל ליבי, ואני בטוח שגם אתה, שכבר יסגרו איזו עסקה עם לשחרור החטופים, כי הם לא אשמים בזה. זאת אומרת, אני לא רואה, חוזר ואומר שהחבות שלנו כחברה וכמדינה זה להחזיר אותם כרגע ולמצוא איך לעשות את זה חכם, וכמו שנאמר, אחר כך בתחבולות תעשה לך מלחמה אם צריך, אבל קודם לשחרר אותם. אני צריך לדעת שהילדים, כשאני רואה את הילדים האלה שנמצאים שם, אנשים שנאנסו ומבוגרים על לא עוול בכפם, והחיילים וכולם, אני רוצה אותם בבית. אז אכן, אז אני איתך. אני בטוח שכל עם ישראל רוצה לראות אותם בבית, ואתמול, לא מחר, כן? אין לי ספק בזה, אבל זאת בדיוק גם אחת הסיבות ללמה אנחנו חייבים ניצחון מוחלט, ולמה ההתנגשות שלהם בקיר הברזל צריכה להיות כל כך עוצמתית. ואחרת אנחנו נקבל אירועים כאלה, לא רק מצד אלה שלא חטפו את מה שצריך לחטוף, אלא מצד האחרים שיצאו מעודדים מזה שאלה שעשו את מה שעשו לא חטפו את מה שצריך לחטוף. אז ההבדל בינינו, שאני לא רוצה ניצחון מוחלט, הניצחון המוחלט שלי יהיה כרגע, אני לא אוהב את המילה ניצחון, בכלל, לא ניצחון ולא מוחלט, אנחנו צריכים לדאוג לאינטרסים שלנו, אנחנו רוצים לחיות פה בשלום, ואנחנו לא רוצים לפגוע באף אחד. אלה פנינו, אני ככה רואה אותנו כבני אדם מוסריים, אני כרגע רוצה לראות אותם בבית, ואחר כך מה שצריך לעשות, עושים, אבל כרגע הם בבית. זאת אומרת, ופה הטעות הגדולה של כולם, כי כשאתה בא במלחמה, ובסוף אתה יודע שזה רוצח, הוא לא יעשה חשבון, הוא לא ישאיר לך אפילו חטוף אחד, ואני לא רוצה אפילו לחשוב על זה. ומזה אני חושש. לכן אני אומר את זה. אוקיי, לכן אני אומר, תראה, אנחנו אומרים דברים מאוד דומים, אבל משתמשים במושגים שונים. אני משתמש במונח של ניצחון, שהמשמעות שלו זה מימוש מטרות המלחמה, ומטרות המלחמה נועדו בסופו של דבר לממש את האינטרסים הישראלים. אתה יודע מה, יכול להיות שאם היית אומר מימוש מטרות המלחמה, אבל רק תשים לי את החטופים למעלה, כי אני אומר, זה הדבר שהכי מציק לי מ-7 באוקטובר. כי הייתה לי תחושה שזה מה שיקרה, שישאירו אותם שם, שזה לא יקרה, ושיגידו לנו אי אפשר, וזה, היו צריכים להפוך את כל העולם, כדי להביא אותם קודם בדרכים מסוימות, ואחר כך לעשות את מה שצריך. לא כשאתה מחזיק בשר מלחמה. אבל מירו, תקשיב, צריכה להיות כאן גם איזושהי מידה של הגינות כלפי עצמנו, אתה מבין? זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להלקות את עצמנו כל הזמן בשוטים ובעקרבים. אנחנו היינו במהלך של עסקה מול חמאס, העסקה הזאת התחילה מ-50, הגיעה ל-100 והייתה אמורה להמשיך ולהתגלגל. מי שאפר את העסקה הזאת, מי שאפר את ההסכם הזה, הייתה חמאס, לא אנחנו. נו, אז דרך אגב, הם אפרו את זה. לא ממהרים, אנחנו יודעים שכולם שקרנים, ואתה עושה שיח של שקרנים, גם אנחנו לא אומרים את האמת, גם הם לא אומרים את האמת, אבל צריך לדבוק בזה עד שהבאת את האחרון, ואחר כך תמשיך. אז אנחנו דבקנו בעניין הזה, ואנחנו עשינו השתדלות גדולה מאוד. בסופו של דבר, קרה מה שקרה, הם הפרו את כל ההסכמות, וצריך לזכור שכדי להבטיח את הסיכוי לשחרר גם את הנותרים, היינו חייבים לחדש את הלחימה. ואני חושב שבסופו של דבר, אנחנו צריכים שלא להרפות מן המטרות הללו שהזכרנו, ובוודאי שאנחנו צריכים להשיב את החטופים הביתה, מהר ככל שניתן,
זאת האחריות שלנו כמדינה, זאת האחריות שלנו כחברה, אי אפשר לוותר על העניין הזה, אבל אי אפשר גם לוותר על הדברים האחרים, וצריך לעשות את הכל בשום שכל, בתבונה מדינית, בתחבולנות צבאית, ובעיקר לא לרפות את הידיים, ולהאמין בניצחון, כי זה הניצחון. הפרופסור קובי מיכאל, זה בסדר. זה טבעה של חברה, אנחנו מדברים, מסכימים, לא מסכימים, אבל האמת שבשיחה הזאת אנחנו הסכמנו על משהו גדול שצריך להגיע פה לתהליך, שהוא תהליך איטי, הוא לא תהליך מהיר, וגם כדאי לעשות אותו איטי, כדי שהוא יהיה טוב, שהוא יצליח. תודה רבה לך. בשמחה, נעמת לי מאוד.